No one will capitulate here in this country. I am not ready to capitulate or to surrender 1 inch or a bit of sand from our land. On the 6th of October 1973, Yom Kippur, Egypt and Syria launched a massive attack. Israel was caught completely by surprise. Egypt succeeded in crossing the Suez Canal and destroyed almost all of the Israeli bunkers, a huge psychological blow. היו שמועות על הרבה מאוד פצועים, לחישות מפה לאוזן על הרבה הרוגים שהשמות שלהם לא מתפרסמים, והייתה תחושה לציבור שמורגל לבשורות טובות, בשורות ניצחון כל הזמן, שמשהו רע קורה. הלכתי לבית העיתונאים ביום ראשון בערב, ואיתן הבר, אני זוכר אותו, יצא ואמר בשורות איוב. דיין ראיתי במסיבת העיתונאים הראשונה, שבסופה הוא אמר חורבן הבית השלישי מתקרב, פתאום המכנסיים גדולים עליו ונופלים. פתאום הוא לא כל כך גבוה, והוא עצוב, והוא אפילו לא ארוגנטי ויהיר ומשתחץ כמו שהוא היה. כשישבנו באוטובוס ואני הרגשתי שאני מתרגשת, שכאילו וואו, הולך להיות פה איזה אקשן סטייל 6 הימים. שתכף ישירו לנו ירושלים של זהב ואת שער המשך. הגענו לבית חולים, בום, בחדר מיון כבר 3 גופות, עטופות. הגענו כבר לקבלה שם, למיון, כל בית חולים כבר היה מלא, מלא פצועים. הייתה אווירה איומה של פחד והיסטריה. איכשהו התחושה שלי הייתה שהמלחמה הזאת היא שונה מהמלחמות שקדמו לה. קיבלתי אישוש לכך בשיחות שלי עם מותקה ציפורי, שהיה אז קצין שריון ראשי והוא ישב בבור. אני חושב שזה היה יום הרביעי או החמישי למלחמה, אמרתי לו, לא שמעתי משאול. ואז הוא אמר לי, גבי, מלחמת העצמאות הייתה מלחמה קשה, ומלחמת ההתשה הייתה מלחמה קשה, אבל זאת קשה מכולן. ובאותו רגע, אני זוכרת, סגרתי את הטלפון ופרצתי בבכי. הייתה שבחיזיון, זה מה שנקרא הפירדן, הגשר הפירדן, אין אויב, אין שום דבר. ואפשר עם מחלקת טנקים לתפוס את הגשר, אין בעיה, דברים פשוטים. נעים לכיוון התעלה, חוטפים אש כל הדרך, אבל שום דבר לא עוצר בנו, ואנחנו מגיעים לתעלה. ושם עלינו על מערך עצום של הצבא המצרי, ונלחמנו. טנק נלחם כטנק בודד, הוקפנו באלפי חיילים מצרים מסביבנו, ושם נלחמנו, ושם ניצחנו. מולי עמד חייל מצרי, אמיץ, עם RPG ביד, כמה מטרים ממני, והכניס לי פגז לצריח, והפיל אותו. הייתה אמורה, חבר'ה, בואו נצא מכאן, ויצאנו כאן באור שיננו. בשלב הראשון שקט לחלוטין, אף אחד לא יורה. שמש בעיניים, חול ואבק, אנחנו לא מזהים דבר. כשאנחנו רק 2 קילומטר מתעלת סואץ, אני מסתכל ימינה ושמאלה, ואני רואה חיילים מצריים בשורות מימיני, חיילים מצריים בשורות משמאלי, אני מבין שאני בתוך יעד מצרי, אש, עשן, התפוצצויות. תוך שניות אתה לא רואה אור יום. אתה רואה הבזקים, אבק ועשן, התפוצצויות מכל עבר, בתופת נוראית, ואני ממשיך בתופת הזאת לעבר תעלת סואץ, ולא לוקח זמן רב, והטנק שלי נפגע ישירות בפגז ארטילריה. בקרב הזה איבדנו 35 מפקדים וחיילים. המג"ד אסף יגורי נפגע בטנק, הוא נתפס והיה שבוי הבכיר במלחמת יום הכיפורים.
רוב חיילי ומפקדי הגדוד נהרגו ונפצעו בעיקר בקרב הזה. נשארנו רק 4 טנקים מהגדוד המקורי. ההתקפה הזאת היא ללא ספק קריסה מוחלטת של כל מערכת מקצועית או בכל קנה מידה, ממודיעין ועד מה שנקרא תכנון מתקפה. כל מה שהכינו אותנו לקראת הצבא המצרי שיזרוק את נעליו כשהוא יראה את הטנקים ויברח, כנראה שהם לא היו בשיעור שאני סיפרו לי על זה. כי הם נלחמו ונלחמו אפילו בצורה מרשימה בכל קנה מידה. והמסגרות למעשה התפרקו. אחרי כמה שעות אנחנו הפכנו להיות טנקים בודדים תחת פיקוד מקומי די אקראי. אני נפצעתי באזור שהוא לא רחוק מגשר האפירדן, בפגיעה של טיל נ"ט שהשבית את המערכות בטנק. פוניתי לאחור ובסוף הגעתי עד בית החולים. המלחמה הזאת קשה, התנגשויות חריפות ומרירות, שריון ואוויר. מלחמה כבדת ימים, כבדת דמים. עכשיו אנחנו בעיצומה של המלחמה, ואיננו יכולים לתת את הביטוי הציבורי עכשיו לאבל הכבד על החללים. אנחנו צריכים עכשיו להמשיך וללחום בחירוף נפש, בגבורה ובאמונה, כעם שיודע שנלחם על חייו, ואנחנו נלחמים על חיינו. هذا الوطن يستطيع أن يطمئن ويأمن بعد خوف أنه قد أصبح له درع وسيف.